איפה אתם אנשים? איפה אתם? מה שלומכם? כאן תומך הנרי חנה, מטר בונים בית. היום הולכים לדבר על שיש למטבח. התקנה של שיש גרנית. נפגשתי עם מרק מחברת מרצ'לו, יחד עם אבונם הקהילה, שבמקרה גם מעצבת פנים. אז אנחנו היום, אתם, היום אנחנו כולנו יחד הולכים ללמוד איך מתקנים שיש למטבח, כמה חשוב זו התקנה איכותית. תתפלו לגלות שאנשים לוקחים, סליחה, חפרים, שעושים להם את הבית, גם אם קניתם שיש איכותי ומגיע לכם קבלן לא טוב, חבל, חבל מאוד. אז תבחרו מעבדי שיש, קבלני שיש מעולים. והיום אנחנו נראה את ההתקנה עצמה, מה חשוב, על מה מסתכלים, איך מתקינים, איך מגוונים את הדבק. הולך להיות מעניין מאוד, ובסרטון הבא, מאוד בקרוב, אני הולך לתת לכם סרטון על התקנה של פורצלן, כי יש כמה סוגים. היום אנחנו מתקינים גרנית טבעי, יש פורצלן ויש קוורץ, כל אחד מהם התקנה אחרת, עלות אחרת. הכי חשוב שאתם, לפני שאתם נפגשים עם הנגר, המטבחים שלכם, תקשו לתכנון, תתפלו לגלות עד כמה תכנון מראש חוסך לא מעט כסף. לפעמים אני רואה תכנונים של אדריכלים, אנחנו רואים הרבה בבונים בית. אגב, אם אתם צריכים ליווי או תקציב, אתם מוזמנים אלינו כאן, תעקבו אחרינו, לא רק זה, אלא גם קבלנים וספקים הכי טובים בשוק הבנייה, אז תעקבו ותצליחו. אז לפעמים אני רואה תוכניות שהאדריכלים מתכננים אי עם בסיס מאוד מאוד קטן, מה שלא מאפשר התקנה נכונה של האי, ומה שמצריך חיזוקים שעולים לא מעט כסף, או שמתכננים פאות או מידות שמכפילות לכם את עלות השיש. אז חברים, שיש מודדים לפי מטר אורך, מפינה לפינה לקיר, פינה נספרת פעמיים, מה לעשות? חברים, עניין של מידות, חשוב מאוד התכנון מראש, אז תקפידו. אז אנחנו עכשיו ניפגש, קודם כל נתחיל עם טיפים, טיפה טיפים, ואז ניפגש בשטח להתקנה, ניפגש עם מרק, ניפגש עם הבונה. קיצור, הולכים להיות לכם 20 דקות מפנקות. אם יש לכם שאלות, בתגובות. אוהב אתכם אנשים, מתחילים. טוב חברים, יאללה, מתקינים שיש, איזה כיף. טוב, מביאים את המשטח מהרכב, משטחים שהוכנו מראש כבר, עובדו מראש אצל מרצ'לו במפעל, מניחים אותם על האי, מניחים אותם למטבח, וכאן מתחילה העבודה האמיתית חברים. דבק שיש, להכין את הדבק שיש, זה לא פשוט חברים, זה לא סתם דבק, דבקים מאוד מאוד איכותיים, והאומנות האמיתית והניצחון האמיתי זה לגוון אותם לגוון של השיש שאותו אנחנו קנינו. מאוד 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 חשוב הדבר הזה, כדי שכמה שפחות יראו את החיבורים, וגיוון לא נכון, אחרי זה ממש מבאס. אז שימו לב לדברים האלה, ואחרי שגיוונו את הדבק, מתחילים לחבר את המשטחים אחד לשני, מורחים דבק, זה חומר מקשיח, צריך לדעת לעבוד איתו, זה, שימו לב, הכל על המילימטר, הכל מדויק, כמובן פילוס, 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 חשוב מאוד, כל הנושא הזה של פילוס שיש, ואנחנו מתחילים להדביק את המשטחים אחד לשני, גם בצדדים, גם למעלה, גם למטה. אחרי שבעצם הדבקנו ופילסנו, אנחנו מחברים אותם אחד לשני, מכונות בוואקום, מכונה של וואקום, ואנחנו מפלסים וממשיכים עם ההדבקות גם למטה. מאוד מאוד חשוב, בכל מקום שיש חיבור, למרוח דבק שיש מגוון. אחרי שסיימנו להדביק את המשטח של המטבח, עוברים למשטלאי, אי של 4.5 מטר, מאוד מאוד גדול, מאוד יפה. אנחנו מדביקים, שמים דבק בחיבור עצמו, ולאחר שסיימנו למרוח את הדבק, אנחנו מצמידים אחד לשני, אבל לא ביד. אנחנו דואגים לפילוס של האי, ולאחר מכן מביאים מכונה ששמה בישראל גורילה, מכונה חשמלית שמדביקה בוואקום מאוד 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 חזק את הלוחות אחד לשני. המכונה נמצאת על האי ועובדת במשך שעה שלמה, כמובן הכל מפולס בצורה מושלמת, ואנחנו ממשיכים ומתקדמים לכיוון התקנה של הפאה של האי. שימו לב, חיבור של הפאה, שימו לב איזה גרונג מושלם,
גרונג זה חיבור חיתוך ב-45 מעלות, שימו לב איך הכל מתחבר בצורה מושלמת, כמובן דואגים לפילוס ומדבקים את הדופן לחלק העליון, שימו לב שהגידים מחברים בצורה מושלמת מהחלק העליון לפאה עצמה, זה עניין של מחשבה של המעבד, איך הוא משקיע מחשבה מראש בעיבוד עצמו של השיש, וזה ההבדל בין מעבד טוב למעבד פחות טוב, שימו לב לדברים האלה, שאתם הולכים לראות עבודות, כמובן חיבור של השיש עם דבק מגוון, זה מכונת פופ-אפ חשמלית, שבדקנו שהחור מותאם בצורה מושלמת, מכונה שבעצם התקן שניתן לחבר אליו לפטופ ומכשירים חשמליים על האי, אחלה התקן, מומלץ בחום, טיפה יקר אבל שווה את זה, ואנחנו מתקדמים לכיוון הדבקה של הלוחות על הקיר של המטבח, גם לוחות שהוכנו מראש, שמים דבק בפינות וגם על הקיר, ושימו לב שהכל מתחבר בצורה מושלמת על המילימטר, מדהים ממש. אחרי שסיימנו את ההתקנה של לוח אחד, מביאים לוח שני ומתקינים גם אותו, וכמובן דבק בחיבורים עצמם לכל אורך הדרך, שימו לב שהטקסטורה גם מתחברת בצורה יפה, ולאחר שסיימנו אנחנו מתחילים לנקות את כל הדבק שמרחנו, מנקים ובודקים שהכל נקי בצורה מושלמת, ואנחנו ממשיכים להתקנה של הדופן השנייה, כמובן דבק גם בצדדים, גם בגרונג, דבק מגוון, כפי שאמרנו, אחרי שהדבקנו את הפאה, את הדופן לאי עצמו, אנחנו מדביקים אותו לחלק העליון, כפי שעשינו בדופן הראשונה, כמובן שהדבק הזה יורד לאחר מכן. אנחנו כמובן ממשיכים למרוח דבק בכל החיבורים, לאחר מכן כמובן מנקים את זה, ואנחנו מתקדמים לכיוון ההתקנה של הכיור, אחלה כיור, התקנה תחתונה, כיור בלנקו, ככה לקוחה ביקשה, פה אנחנו בודקים שמידות של הברז איפה לחורר את החורים, ביצענו את החורים בצורה מדויקת בשטח, ואנחנו לאחר מכן מנקים ומתקדמים לכיוון ההתקנה של הכיור, כיור בלנקו, כפי שאמרתי, התקנה תחתונה, מורחים דבק על החלק העליון של הכיור כדי שנוכל להדביק אותו, ואנחנו לאחר שסיימנו מדביקים אותו לשיש בצורה מאוד מאוד עדינה ומדויקת, שימו לב איזה התקנה יפה, אחרי שסיימנו להתקין שמים תמיכות לכיור מלמטה כדי שבחלוף הזמן הוא לא ייפול, אז גם את זה ביצענו, ולאחר שסיימנו להתקין את הכיור אנחנו ממשיכים עם התקנה של השיש, וכמובן בודקים שהחורים בעצם מותאמים בצורה מושלמת, וסיימנו עם ההתקנה של הכיור. כאן אנחנו רואים את הברז נכנס בצורה סימטרית ומושלמת, בדיוק באמצע, שימו לב, הכל נראה ממש יפה וסימטרי, כמו שצריך. לאחר שסיימנו, אנחנו מתחילים למרוח סילר, סילר שנקרא סנגארד, זה סילר ספציפי של חברת קוסנטינו, זה שיש טבעי, נקרא סנסה, מתחילים למרוח את האי, ואנחנו מורחים גם את האי וגם את המטבח, ובכך סיימנו את ההתקנה, ואנחנו עכשיו ניפגש עם מרצ'לו מרק התותח, ונעבור על התקנה בסיום. תודה חברים, מקווה שנהנתם, יש שאלות בתגובות. איפה אתם אנשים? איפה אתם? מרק! מרק קצת מתרגש, אבל אנחנו נעבור את זה. מי שהקשיב לפודקאסט, אז הקשיב, אז עכשיו תראו את הדברים בלייב. יש פה התקנה של סנסה. סנסה. שיש טבעי. שיש טבעי, מבית קוסנטינו. לגמרי, אנחנו בהתקנה הבאה, אנחנו נראה פורצלן. ששמו טאג' מעל. זה השיש, טאג' מעל. טאג' מעל. סנסה. סנסה, כן, סנסה זה מבית קוסנטינו. כן. שיש עליו אחריות של 15 שנה. לגמרי. על כתמים, כן. שזה נדיר בחומר הטבעי. מעולה. אז קודם כל בהתקנה, הבאנו את כל החתיכות, אתה איבדת אותם אצלך במפעל. הכל. הבאת הכל מוכן, יש לנו גם את החלק הזה שהותקן. החיפוי. החיפוי, כן. נכון? ויש לנו את ה... משטח עבודה. משטח עבודה. נישה. פה, משטח עבודה, כל זה אתם רואים. משטח עבודה מטורף. ואת האי, שזה משהו כמו 4 מטר אי. 4.5 מטר. 4.5 מטר אי. כן. מה חשוב בהתקנה? בוא נעבור ככה על הדברים. בוא נתחיל מהאי. בוא נתחיל מהאי. כמובן, אם אפשר לעשות תיאום מושלם מאותו שימו לב. חתיכה של לא ה... לא רואים כמעט החיבור.
קודם כל לא רואים את החיבור, הגידים מתחברים. אוקיי. הפאזות צריכות להיות מושלמות. עושים את זה עם דבק, שיש, דבק נכון? דבק שיש, כמו שאתה רואה אצלנו, אצלנו לא רואים דבק, אנחנו עובדים עם דבקים מיוחדים ביותר. דבקים מיוחדים וגיוונת אותם, נכון? אני מגוון. מה הרעיון בגיוון הזה של הדבק? גם את הדבקים אנחנו מגוונים וגם את הסיליקון. אוקיי. זה לוקח קצת זמן לשחק, למצוא את הגוון. וגם העניין של ניסיון. את הגוון הנכון, כמובן ניסיון, לא לשרוף את הדבק, שלא יהיה לכם פס. כמובן לא רואים פה שום דבק. מדהים. פאזה נכונה. זה הדופן. זה הדופן. עושה פה דופן בשתי הקצוות. כן. וכמובן, זה הגיע בשתי פלטות. זה הגיע. נכון? האי עצמו? האי. האי עצמו זה נגיד לוח, וזה לוח. מעולה. ויש לנו פה את הזה, יש לו הכנה ל... פופ-אפ. פופ-אפ, זה חשמל. עדיין לא עובד. כן. שקע חשמלי. התקנה שטוחה. מעולה. פה הולך להיות קיריים. כן, זה הפית, זה הכפתור של הפית, זה הקיריים, אנחנו פתחנו קיריים לאינדוקציה. אוקיי. כמובן, צריך לשים לב שיהיה מעוגל בפינות. למה? תסתכל, תלף, תראה פה. כן. צריך להיות מעוגל בפינות, למה? כי זה מונע לסדקים פה. אם יש פינה חדה, יש מצב שיהיה סדק מתישהו. וואלה. כן. מאוד מאוד כבד, החומר. החיבורים צריכים להיות מושלמים. פאזות, כמובן, עוד פעם אני אומר. החומר מאוד מאוד כבד, חומר טבעי. אוקיי. גם בנישה. עשינו חתיכה. סיליקון, כמו שרואים פה, כן. לא רואים אצלנו, כי אנחנו מגוונים גם את הסיליקון. כן. כמו שמגוונים את הדבק, עושים סיליקון צבע. בדיוק בוחרים את הגוון, מעלימים את כל החיבורים. גם פה אותו דבר, זה סיליקון צבע. גם פה. נכנס פה ממש על המילימטר. כן, כמו שרואים, המידה היא מושלמת. פגז, במקרה הבעלה של הבית פה, גם מעצבת פנים, אז היא ככה... גם מעצבת פנים, גם אדריכלית. כמו שאתם רואים, הכיור הוא בהתקנה תחתונה, שבארץ פחות עושים את זה. כבר כולם רוצים התקנה שטוחה, ואמרת שהמעצבת היא מארצות הברית, היא רצתה את הסגנון הזה. החורים מתואמים לתוכן השפעה, כפתור, לברז של פילטר. אוקיי. וברז. כן. כמו שאנחנו רואים פה ברז מיוחד, אז כמובן לא פתחנו את החורים במפעל, רצינו לתאם בדיוק עם הלקוחה, מה היא רוצה, שמאל, ימין. ההתקנה פה לקחה בערך 3 שעות של הכל? 3-3.5 שעות, כן. אוקיי. מה עוד חשוב בהתקנה? השקעים שיהיו מתואמים היטב, שאחרי זה איש חשמל בדיוק. לא יסתבך. הבנתי. אוקיי. מידות, מתי לקחתם? תמיד לחשוב על בן אדם שעובד אחריכם. לא לסבך מישהו אחר, okay. ולא לחזור להתקנה עוד פעמיים. הבנתי. מידות, מידות חייב להיות הכל מדויק, כמו שדיברנו כבר, אתה רואה, מדויק פה, מדויק למעלה, פה okay. מכל המקומות, חיבורים מושלמים, החיבור כמו ששמת לב, עבדנו עם מכשיר מיוחד, שקוראים, שקוראים לו גורילה. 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 אוקיי. Okay. הוא גם מצמיד את המשטח, מהצד הזה ומהצד הזה, וגם מפלס אותו בו זמנית. אוקיי. Okay. אנחנו עובדים עם מכשיר הזה, חשוב, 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 כי אז אתה מרגיש, רואים את זה. השקעה בשבילנו, אבל זה נוח גם להרכבה. רואים שהכל קו אפס. יוצא רמה אחרת. אוקיי. דבק עצמו, זה דבק שהוא מתייבש אחרי כמה זמן, כאילו... זה דבק אפוקסי. אוקיי. דבק אפוקסי, פשוט לא להשתגע עם המקשה, שלא לשרוף את הדבק, כמו שאמרתי. פה יש לנו דפנות, דופן כפולה, כמו שאתם רואים. כן. גימור נכון, שתראו אותו דבר כמו שפה, גם פה. הפילוס מאוד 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 חשוב. הפילוס מאוד חשוב. דיברתם עליו הרבה, אני ראיתי. כי בעתיד, אם מישהו לוחץ על זה, אם זה לא מפולס, נגיד זה חומר שהוא חזק מאוד, הוא לא יסדק, או על חומרים אחרים. זה גרנית טבעי, סנסה. גרנית טבעית, כן. אנחנו, בסרטון הבא אנחנו נעשה עוד התקנה, מרק, של פורצלן. בכיף. כמו שאתם רואים פה, הגידים כמעט מחוברים בשלימותם, למרות שזה שתי לוחות שונים. כן, המעצבת התלהבה מזה. והם גם... שזה שתי פלטות שונות. אז אתה בעיבוד שלך במפעל כבר דאגת מראש? בטח, תיאמנו הכל. כן, כי כן. רצינו שנוציא את הדופן, כמו שאתם רואים פה, ביחד עם החתיכה הזאת. שהגידים... שהגידים מושלמים, שזה מאותו לוח. מדהים. וזה כבר לקחנו לוח אחר, ולפני שחתכנו, תיאמנו את זה עד המילימטרים, כמה שאפשר. מטורף. וזאת איכות, זאת איכות. זה בא בדברים הקטנים. כן. המעצבת פה התלהבה אש. גם בחיפוי, כמו שאתם רואים, הכל בוגמאץ', גם במשטח עבודה. יפה. קאנט.
לא כולם עושים קאנט, שדיברנו על קאנט בפודקאסט, אתה זוכר? כן, זה קאנט 4. זה הקאנט, נכון? זה קאנט 4, הוא מעובה עם הכנות מלמטה, עם אף מים כמובן. שגם לא רואים כלום, לא חיבורים. לא רואים כלום, לא רואים דבק, לא רואים הדבקה, פאזה נכונה. מעולה. מבחינת העמידות, השיש פה זה בערך 4.5 מטר אמרת? נכון. אוקיי? מבחינת המדידה שלו? כמו שדיברנו. כן. זה מטר רץ. כן. רוחב של עד 70-75 סנטים. לרוב זה 70, זה מטרץ, החיפוי, אם לפעמים עושים חיפוי עד גובה התקרה, אז כמובן מכפילים אותו בהתאם, כמו שמכפילים את ה-E. זאת אומרת, ה-E עם 4.5 מטר? ה-E, כשעוברים אותו את ה-70 סנטים, מכפילים אותו. זאת אומרת, ה-E הזה, נגיד הוא 4.5 מטר, אורך? אורך, כן. הוא בעצם 9 מטר. 9 מטר, מחושב. בדיוק, בדיוק. אוקיי? כמובן, גם דפנות מכפילים, פי 2. פה זה 94 סנטימטר. זה גובה 90 כפול 2. אוקיי. כשעוברים את ה-70, מכפילים את ה-2. אז בתכנון צריך לחשוב על דברים האלה. לחשוב. לא כמו שדיברנו, אם אפשר לבוא להתייעץ לפני, כן, לגמרי. וגם מערכנו סילר. סילר. זה סילר של סאנגארד. כן. נכון? בסנס הזה פחות חשוב, כי אוקיי. החומר כבר טבול בסילר בלחץ גבוה. אוקיי. יש אחריות, כמו שאמרנו, ל-15 שנים. ואנחנו מביאים טיפול סילר אחרי התקנה. הבנתי, אז מערכנו את הכל, הכל, הכל בסילר. מבחינת החזוקה שלה, סבון ומים. סבון ומים? סבון ומים נטו. מה עם החיבורים? איך שומרים על הנושא הזה של החיבורים? לא צריך לשמור. לא צריך לשמור. הכל מותקן בהתאם. חם, סירים חמים, עניינים. אם הכל מפולס, הכל מודבק עם דבקים נכונים. מבחינת הגרנית, מבחינת סירים חמים או דברים כאלה? כל חומר שהוא גידי, אפשר לשים. אבל אני תמיד ממליץ לשים איזה מעמד סיר. אוקיי. לא מומלץ. זה בפורצלן, זה לא צריך לקרות כלום בעיקרון, אבל הגידים, כשזה גידים, עדיף לא לשים, לא להניח. תענוג, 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 תענוג. טוב, מרק, תודה רבה. תודה רבה לך. אני בעל הבית, מבסוט, נכון? עוד מבסוט. יאללה, תודה. יאללה. ביי. טוב, אנחנו פה עם אורית, המעצבת, שאוהבת פרטים קטנים. נכון. אז זה בית קודם כל לשיפוץ מאוד גדול. זה בית לשפוט, נכון. עשית פה הכל, שברתם קירות, בלגן, הכל, הכל, הכל. ובאנו פה להתקנה של השיש, כדי לראות באמת איך מתקינים שיש. אז קודם כל, מה דעתך על ההתקנה? מדהים. את ראית הרבה בתים, הגעת מארצות הברית, נכון? הגעתי מארצות הברית. אז עבדתי בארצות הברית, ועברנו לישראל, ושהחלטנו שאנחנו עושים את הבית, הלכתי לראות, ידעתי בגדול מה הקונספט של המטבח, איך הוא הולך להיראות, והיה חשוב לי לעבוד עם חומרים טבעיים. יש פה עץ שהוא עץ גושני, שהוא שלוש חרבות, שהוא ממש עץ. כן, לגמרי. ושהפיני שלו יהיה לקה 0%, שממש יהיה תחושה של חומר טבעי. ובהתאמה גם השי שחיפשתי, חיפשתי אבן שהיא טבעית. אבל שיש לה, שהיא אטומה, זאת אומרת, אבן טבעית, אבל שאפשר לעבוד איתה במטבח, כי אני אוהבת לבשל ומרכז החיים שלנו זה המטבח. אז בחרתי בסנסה, שזה מוצר שאנחנו מכירים אותו גם מארצות הברית. ולמרצ'לו איך הגעת? ומרצ'לו הלכתי לראות הרבה מעבדי שיש, המון מעבדי שיש. טוב, הוא מספר אחד. כן, כן. ואחרי שראיתי את העבודות שלו, היה לי ברור שאנחנו הולכים לעבוד ביחד, והיה לנו גם קליק כזה בין אישי טוב. אחלה בחור, ועשה לך ממש הכל ברמה של... והכל ברמה, תראה, עכשיו זה חדש, זה מהרגע, אז אני מאוד מתרגשת. כן, לגמרי. אבל יש פה קאנט 4, שהגרונג שלו הוא מאוד מאוד ישר. כמו שצריך, הכל פשוט בעבודה. תקשיב, אני ראיתי הרבה מעבדי שיש, בואי, אני... כן, כן. השקיעו פה 4 שעות של... כן, כן, כן. 4-5 עובדים. וגם הוא ליווה אותי בתהליך של הבחירה, הלכנו ביחד לקונסטנטינו, וראינו שם את ה... לוחות, הוציאו לנו באמת, יש המון לוחות שם. כן, כן, קוסנטינו, אחלה יצרן, אין ספק. לנו באמת, הוציאו לנו איזה 20 לוחות, ומתוכם בחרנו את ה4 שרואים כאן. אז החומר חשוב של קוסנטינו, אבל הכי חשוב זה המעבד. אבל שהוא בסוף עושה את העבודה, ובסוף את מה שאת רואה בעיניים, ואת החיבורים, ואת הדבק, ואת הגרום. אם המעבד לא עושה עבודה, זה לא משנה כמה... מעלות של המוצר. בדיוק, של החומר, נכון. ואותו דבר גם הפוך, גם אם קונים מוצר שהוא ממש ממש לא יקר ושעבודה טובה. ושעבודה טובה זה נראה, anyway, זה נראה. לגמרי. בקיצור, שיש של 4.5 מטר,
חיפוי, כן. עשית גם את הכל שם, כאילו, על הקיר, אותו דבר, אותו כן, שיש? אותו שיש. עלינו על החיפוי גם על הקיר, וגם את היחידה הזאת, שהיא הולכת להיות יחידת קפה מפנקת. אז גם פה נכנסנו עם השיש לתוך הארון, כן. בשביל שיהיה קל לנקות, שיהיה קל, ותראה את החיבור כאן, ותראה את החיבורים שם, ואיך הכל מדהים, באמת מדהים. יושב. יופי. כן. אז את מעצבת, הולכת להיות מעצבת פנים גם בארץ, נכון? כן. אני יודע, אני מפרגן לך, חבר'ה, אורית, מעצבת פנים, מי שרוצה. אורית, תודה על האירוח. תודה רבה. היה נפלא. ושיהיה בשעה טובה, אחלה בית. תודה. זה כיף.